בכל החיים אני לא אהיה יותר טוב. זה, זה משהו כואבים כי יהיה בכל החיים. ונסה בן סימון עדיין מתקשה לדבר על האסון הכבד שפקד את המשפחה. אני שם פשוט שוכב שם, מה זה? זה קרה לפני כשלוש שנים. בני משפחת בן סימון מבאר שבע חגגו את יום הולדתה של ונסה האם בבריכה בבית יציב, אבל החגיגה הסתיימה באסון כבד. בני יעקב בן עשר טבע למוות בבריכה, והיום הוגש כתב אישום חמור נגד שני המצילים. מה שאנחנו רוצים זה יודעים מה קרה. יד עכשיו אנחנו לא יודעים כלום. על פי עובדות כתב האישום, שני המצילים, אלכסי חזנוביץ' ומשה ברינה, התרשלו בעבודתם, לא קיימו תצפית נאותה לעבר הבריכה, ובשום שלב לא הבחינו שיעקב נכנס למים העמוקים, אף על פי שלא ידע לשחות. רק לאחר שאיבד את הכרתו ושעה שלוש דקות מתחת למים, הוציאו אותו המתרחצים. רק אז הבחינו המצילים באירוע. היום, כמעט שלוש שנים ארוכות אחר כך, הואשמו השניים באופן די חריג בגרימת מוות ברשלנות. אני לא רוצה לבקר במעמד הזה את הרשויות החוקרות ולא את הפרקליטות. אנחנו חושבים שלקח הרבה זמן. יחד עם זאת, מה שהיה לנו יותר חשוב מהמהירות זה שיוגש כתב אישום לא רק כנגד המצילים שבעינינו הם השינגימל, אלא גם כנגד התאגיד עצמו, כנגד בית יציב, כדי למנוע את האירוע הזה ולמנוע הישנות מקרים דומים. בני המשפחה עולים חדשים מפרו, חיכו זמן רב לסיומה של החקירה, אבל לא מסתפקים בהגשת כתב האישום. בימים הקרובים יגישו תביעה אזרחית נגד המצילים ובריכת בית יציב, פיצוי על האסון הכבד, יום ההולדת שאותו חגגו עם שני ילדים וחזרו הביתה עם ילד אחד.